A nyní bych ráda pozvala na pódiu studenta, izraelského studenta Univerzity Karlovy, student oboru ekonomie, je zde na výměnném pobytu a zmizeli mu 3 přátelé z jeho života. Jmenovitě Aner Eliakimov Shapiro, Hersh Goldberg Polin a Idan Shtivi. Přivítejme Gala Rosenbluma. תושבי פראג היקרים, הייתי מתחיל בברכת ערב טוב, אך בשבילי אין ערב בלי האחים שלנו שנמצאים בשבי, שניתן לקרוא לו ערב טוב. שמי גל רוזנבלום חזן, בן 25 מירושלים, סטודנט לתואר ראשון בכלכלה וקיימות. הגעתי לפראג בחודש האחרון, כחלק מתוכנית חילופי סטודנטי באוניברסיטת צ'ארלס, רחוק מהבית וברגשות מעורבים. לא יכולתי לדמיין את שאירע ב7 באוקטובר. לפני שנה מהיום, באותו בוקר ארור, פתח ארגון הטרור חמאס במתקפה ברברית על אזרחי ישראל בעוטף עזה, במטרה לרצוח ולחטוף תושבים ואזרחים תמימים. לפני אותו אירוע היה קשה לדמיין מראות אלימים שכאלה מתרחשים אצלנו במדינה. יצאתי באותו בוקר לשירות מילואים, להצטרף לצוות שלי ולהילחם להגנת המולדת. אני רוצה לספר לכם בקצרה על 2 אנשים יקרים שאיבדתי. אנר אליקים שפירא והירש גולדברג פולין, זיכרונם לברכה, ועל חבר ללימודים עידן שטיבי, שגופתו נמצאת בשבי החמאס. הירש ואנר היו חברים באותה הסביבה שבה אני חי את חיי בירושלים. חברים לשכונה, לאהבה עזה לקבוצתנו הפועל ירושלים, לעיר ירושלים, לפאב הסירה, לחברים משותפים ועוד. שניהם קשורים באותו הסיפור מפסטיבל הנובה, שהותקף בידי החמאס, וכעת אינם עוד. אחד האירועים הקשים בשטח הפסטיבל התרחש במיגונית ליד קיבוץ רעים, שהיא בעצם קופסת בטון קטנה, שאמורה להגן מפני ירי רקטות שמגיע מכיוון רצועת עזה כבר שנים ארוכות. לאחר שנסו על נפשם מפסטיבל הנובה, בעודם שומעים פיצוצים חזקים של רקטות וירי מסביבם, נכנסו 27 צעירים שביקשו למצוא מחסה לתוך המיגונית שקיבלה את הכינוי מיגונית המוות. אנר עמד בכניסה למיגונית והודיע לכולם שהוא יעשה כל שביכולתו לשמור עליהם. במשך כחצי שעה התנהל קרב בינו לבין עשרות מחבלים, כאשר הם משליכים לפחות כ9 רימונים לתוך המיגונית, שאנר בידיים חשופות משליך אותם החוצה בחזרה, אחד אחרי השני. לבסוף נפגע אנר מפגיעת RPG שהראה אחד המחבלים ונהרג במקום. יחד איתו היה הירש, חברו הטוב ביותר, שנחטף לרצועת עזה כשהוא בחיים, אך פצוע קשה וקטוע יד מאחד הפיצוצים. אנר היה איש של עשייה, מלחין, משורר וצייר. הוא כתב שירים בהם דיבר נגד שנאת חינם, בעד אחדות והאמונה בערך האדם. שיריו של אנר זוכים כיום להכרה בכל ישראל, כאשר אחד מהם מועמד לשיר השנה בישראל. אנר היה איש משפחה נעים, צנוע, ובחור שלא היה אפשר לפספס את הנוכחות החזקה שלו. הוא היה ירושלמי בנשמה. על הירש, לא סתם אומרים שהוא היה ילד של אור, אהבה ושלום. הוא יצר קשרים בכל רחבי העולם, עם אוהדים מארגוני כדורגל, בעיקר מגרמניה, והיה טס אליהם והם לישראל באופן קבוע. הוא ראה באנשים קודם כל את מי שהם, לפני המעטפת שמכניסה אותם למשבצות. הוא אהב לטייל, לנסוע למסיבות בטבע, להיות סקרן, לערער במובן מאליו ולהטיל ספק בקיים. הירש ואנר מגיעים ממשפחות יהודיות, ישראליות וציוניות, עם אופי מיוחד ומעורר השתאות. המסע המפרך והקשה מכל שעברה משפחת גולדברג פולין הוא דוגמה ומופת לאנושיות, נועם ויושר, שהגיע לכל קצוות העולם. לפני 5 שבועות התעוררנו לבשורה המרה מכל, שהירש יחד עם עוד 5 חטופים נוספים נרצח בשבי החמאס, באחת המנהרות שיצא מתוך בית ילדים. לא רציתי להאמין שזה נכון, זו חייבת להיות טעות.
יש פה קהילה כל כך גדולה וחזקה שמחכה לך, לעטוף אותך, לחבק אותך חזק. 11 חודשים הוא הצליח לשרוד וברגע אחד הכל נעצר. מאחורי המספר 101 חטופים וחטופות יש שמות. שמות של תינוקות, נערות, מבוגרים וקשישים. יש משפחות שלא ישנות כבר שנה שלמה במחשבה על היקרים להן. הורים, אחים, בנות זוג, חברים. בעודני מדבר כאן על הבמה, חברי לתואר עידן נמצא בשבי. הוא נחטף באותו יום ארור ומוחזק שם ברגעים אלו. והבוקר, כמו סכין בלב, עדכן צה"ל את משפחתו של עידן שעד כה לא ידעה מה גורלו ונלחמה לשחרורו בכל דרך אפשרית, כי הוא נרצח וגופתו נחטפה תוך שניסה לסייע לבחור ובחורה שלא הכיר לברוח מאש המחבלים. סיפור חטיפתו, כמו בחייו, מעיד כמה חשב על הזולת והקריב מעצמו למען האחר. אספר לכם שעידן עסק בצילום, נהנה לבלות בחיק הטבע ואהב חיות. ימים בודדים לפני שנחטף, אימץ עידן גורת כלבים שלא זכה לגדל. כדי להחזיר אותם הביתה צריך להדהד בצעקה כמה שיותר גדולה. כולנו יחד, מכל קצוות תבל ומכל המגזרים, שהמוסר צריך לנצח. החיים הם דבר קדוש ואסור להשתמש בחייהם של חפים מפשע כקלף מיקוח. אנחנו צריכים אתכם, עכשיו יותר מתמיד, כדי להחזיר את האחים שלי בחזרה הביתה. את האחים שלכם, כל מאמיני החירות והצדק, כי לא מגיע להם להינמק ולו שנייה אחת נוספת בתופת של המרצחים הנוראים הללו. אסיים ואומר שאנחנו אנשים של שלום. אף אדם בישראל לא רוצה לחיות על חרבו לעד. אנחנו אנשים של תקווה. תקווה ואיחולים לימים נעימים ושקטים יותר, בהם נוכל לחיות את חיינו בנחת. תודה רבה. Rosenblau, Gal Rosenblau.